אנחנו עברנו. אי אפשר להאמין מה עברנו. לא אוכל ולא בגדים, 42 מלות בקור, ללכת פעם אחת מותר, נביא קצת מורק 24 שעות. לחם לא היה, לחם היה פלסטלינה. מישהו עובד קיבל 800 גרם, מישהו לא עובד קיבל 400 גרם ב-24 שעות. זה היה על הסוסים, על הנשים, הלכנו. הכל נפל כמו גפורים. כן. לאבא שלי היה שתי אחיות ובעלים וילדים, והם היו גרים קומה ראשונה, והם אמרו, לא, אנחנו נלך לבית כנסת, שאמרת, לא מסוכן. איך הכנסו לבית כנסת? 150 איש בתוך הבית כנסת, כולם בקבר אחד, לפני עוד כל התנורים. הייתה לך אחות יותר קטנה ממך, נכון? לא, יותר גדולה. יותר גדולה ממך. כן, 3.5 שנים. ומה הייתה? הרגו אותה. איך זה קרה? את יכולה לספר לנו? כן. הרגו אותה, הלכה לקנות לחם ביאללה, הכביש. היה מלחמה. אני לא זורקת אוכל, אני לא זורקת שום דבר. אני מבשלת, עושה לחם אף פעם לא. זה אסור. מי רואה לחם? פעם בשנה, בראשון במאי, זה היה. הכל היה פלסטלינה. זה לא קרה. גם אנחנו רוצים להגיד לך תודה. את גיבורה. ואת השראה לכולנו, ואנחנו מקווים שגם אנחנו נגדל ונהיה גיבורים כמוך. תודה רבה. רציתי להביא לך תודה, תודה טובה, יקרה באמת על השיתוף ועל הזכות שיש לנו לבוא. יקרים בשבילי כולם, תודה רבה, תודה רבה, תודה רבה.